VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. בוא נדבר על זה רגע, לכל אחד יש את האקסיט הזו ש... תשמע, זה שיר שיכול, שהרבה אנשים יכולים להתחבר כן, אליו. כן, לגמרי, לגמרי. המילים שלו מאוד, מאוד ישירות, אני חושב שהרבה גברים חוו את החוויה הזאת, והרבה בחורות היו רוצות, שהאקס שלהם ישאל איפה הם. איפה הם עכשיו? מה הם עושות? כמה מהאקסיות שלך באמת, אבל אני יודעת על הלב, כמה מהאקסיות שלך סימסו לך זאת, אני? לא, לא, לא שאלו. לא? מעדיף. לא? לא שאלו? אני לא מאמין לך. טוב, בסדר, אני אבטר לך על זה. יאללה, סבבה. קח את הגיטרה, הנה זה בא, הרבה ממך נשאר. בעיניי, צריך להיות שיר השנה, השיר הזה. כן? כן. איפה את? שמעתי שהמשכת ואת בונה לך עולם אחר. או איזו מדינה ומי זה שאיתך? אני רואה שאת שמחה, לא חשבתי להפריע. בפריים של התמונה כמעט נשברתי, את האמת שגם היה לי חלום שאת יושבת לידי בסלון ומחבקת. איך התפתלתי מכאבים של אהבה, לא אמרו לי שזה מסוכן. אבל בסך הכל בסדר, הכרתי מישהי אחרת שהצל שלה הוא את והחיוך שלה מזכיר לי את שלך. את כל הזמן חוזרת להסתיר לי את השמש, את לא שואלת אם אפשר למרות שאת הלכת, הרבה ממך נשאר. האוטו ישן אבל סוחב את הרגשות, אולי אחרי שכבר אשכח ממך יהיה לו קל יותר בעליות. אני מניח את הקניות כמו שהיית אז מגיע על סף שקיעת השמש. החלפת את מקומה כמעט נשברתי, את האמת שלא הצלחתי לישון, רציתי לשמוע את הקול שלך היום, זה קצת חסר לי. והשתגעתי מחשבות של אהבה, לא אמרו לי כמה זה מסוכן. אבל בסך הכל בסדר, הכרתי מישהי אחרת שהצל שלה הוא את והחיוך שלה מזכיר לי שלך. את כל הזמן חוזרת והסתיר לי את השמש, את לא שואלת אם אפשר למרות שאת הלך, הרבה ממך נשאר. הזמן חוזרת להסתיר לי את השמש, את לא שואלת אם אפשר
למרות שאת הלך הרבה ממך נשאר. תודה רבה. שנייה, אני מסרק את השערות של הידיים חזרה. יאללה, לירן דנינו! אני חושב שאחרי הביצוע הזה מלנת אלפים רוצים לבוא להופעה שלך עכשיו. איך אתה עם טקסטים דרך אגב? כשאתה אומר שירים שלי וזה, מה? איך אני כותב? כן. קודם כל אני יותר מלחין מאשר כותב. אוקיי. את מה שאני כותב, אני בעצם קודם כל מג'ברש. מג'ברש. במקום לעשות, אני מגיע, יש לי את הנה שאני מזמזם. בוא נעשה רגע טסט, אוקיי? נירן דנינו בשעות לילה מאוחרת, בשעות האלה שאני רואה אותך בפייסבוק תמיד, יושב על גיטרה ומג'ברש. יאללה, תן לי זה, תן לי זה דוגמה ככה, בלעד. למה אתה מתקיל? לא אכפת לך, נו. זרום. יש כל... אתה יודע, סתם, יש מנגינה... אני מחכה שאתה ג'וברש. אני מתחיל מ... ואז מה יצא מזה? ואז אחר כך אני מגיע לאולפן. כן. ובעצם באולפן אני מתחיל סתם לזרוק מילים על הטננננה, ואז משם אתה בעצם... פונה לכותב ואומר לו, כן, ככה? לא, אתה מג'וברש, ואז אתה מתוך זה מנקה, מוסיף, זה פה ושם, וכשאתה לא מסיים ואין לך כוח לסיים, אז אתה שולח את זה לאיזה... סתם, לא, אני צוחק, אבל אתה... אם כן, נחשפים פה סודות אמיתיים אחורי התעשייה. לא, האמת, זה כיף. זה כיף לשתף עם אנשים אחרים, לכתוב, זה כיף, אתה פתאום זורק סיטואציות, ואתה מדבר על הסיטואציה. תמיד שואלים אותי אם אני כותב על הדברים שהם קרו לי בחיים. אני חושב שלכתוב, אתה יודע, כמו את הסריטאי שהוא בעצם כותב סרט, הוא לא בהכרח כותב על החיים שלו, הוא כותב, הוא נכנס לתוך איזה ראש מסוים, איזה סיטואציה מסוימת וכותב עליה. מוזיקה זה רדיוס 100 FM